עם ילדים כאילו מהבית. איזה שעה אימון ביום שלישי? יום שלישי לא, אבל בשבת כן. השבת התחילים? ביום שלישי לאחר מכן נתחיל. תראו את הפסל בצד ימין, 400 שנה סיפרתי לכם אז שיבשו את הסכר, הם במין קרנבל כזה, שמו את המטר להראות את גובה פני המים לפני שזה יובש. כל הדגלים שאתם רואים מדי פעם, וזה זה קרנבל של שנה, הנה, אתם רואים בגבול בית, יש דגלים ושלטים. ראינו המון דגלים בצבע ירוק עם שני פסים צלב כתום, מה זה הדגל הזה? ירוק עם שני צלבים כתומים? לא, צלב אחד. לא, צלב אחד, פסל. צלב, כנראה זה הדגל של הירה, של הירה. כל נעים לכם מלאה בזה. זה בטח הדגל של נעים, אני לא יודע מה הדגל שלה, אני יכול לבדוק באינטרנט. זה הדגל של נעים. דגל של נעים. באוגוסט הם נוסעים